מה שמעניין את הסטודנטיות שבאות ללמוד בתוכנית הזאת, זה מעבר ללמידה של הנושאים עצמם, זה איזושהי נקודת מבט אישית שמעסיקה אותם בנשיות שלהם, במקצועיות שלהם, ובשילוב של זה על יכולת שלהם להשפיע על החיים של עצמן ועל החיים של אחרים. תהליך לווה עם למידה חווייתית, שהיא מפגש עם החומר, מפגש עם יצירה. התוכנית מזמנת נשים מכל המקצועות, מכל הגילאים. התהליך פותח התבוננות מאוד עמוקה פנימה, יחד עם הבנה של ההתפתחות שלי כאישה בתוך החיים האלה. מעצם המבנה של הלימודים, ששנתיים ימים שוהים בתוך קבוצה ולומדים בתוך קבוצה ומתנסים בתוך קבוצה, נרכשות מיומנויות של עבודה עם קבוצות נשים, גם כמנחות וגם כיועצות של קבוצות נשים. המפגש עם המנחות, עם המלוות של כל התהליך הזה, הוא פשוט מפגש קסום בעיניי. בוגרות רבות שלנו עושות באמת עבודה אקטיבית בשטח ומיישמות את הלמידה שלהם, הן בעולם המקצועי שלהם וגם בעולם הפוליטי. אם זה במשרד הרווחה, אם זה במסגרות שונות של מועצות, ששם יכולתי באמת להביא את כל הלמידה הזאת. אם ללמוד תואר שני, אז רק פה.